הרבה חבר'ה שואלים אותי איך אני משלב מילואים ביחד עם עסק. כמובן שזה קשה, ולפעמים המילואים לוקחים את הימים החשובים של העסק. כמו שאתה אומר, מאחורה יש שם כוח מג"ב, יש פה עוד כמה לבנות שמתרגלות, אבל זה תלוי. נגיד, בסופו של דבר יש לנו צוות מאוד מאוד חזק בסניפים שלנו, והם עושים את העבודה בצורה נאמנה, ככה שאני יכול בשקט ללכת למילואים. זה אנשים שבחרתי אותם לפי שתי מדדים. האחד, מדד האמון שלהם, זאת אומרת אני יכול לסמוך עליהם, והשני זה פרפורמנס, מה שנקרא ביצועים. אני בעצם לא צריך לעקוב אחריהם, לא צריך להגיד להם מה לעשות. הם יודעים את המשימות שלהם במהלך השבוע ועושים אותם בעצמם. אז בסך הכל, כן, קשה להיות עצמאי במדינת ישראל, אבל אם מוצאים אנשים טובים, צוות טוב, שתומכים אחד בשני, אפשר להתנהל בצורה מאוד מאוד טובה.